ערב טוב, נמצא איתנו אדם שהוטרד על ידי מוכר פלאפל. קבלו אותו בבקשה. קצת קשה לי לדבר על זה. הכל התחיל שהלכתי יום אחד הביתה, אני בכלל לא אוהב פלאפל, כן? פתחו איזה דוכן חדש לידי, אני הולך ככה, בלי להסתכל בכלל, אני מסתכל על הרצפה, פתאום המוכר אומר לי, כן בבקשה, כן בבקשה! אני ממשיך ככה, מחייך ככה בנימוס, הוא בכל זאת אומר, מה לשים, חצי מנה, מנה, מה לשים? אני אומר לו ככה, תודה רבה, אני לא אוהב פלאפל, והוא בכל זאת מתעקש, למה? בוא תטעם קציצה! כן בבקשה, כן בבקשה! למחרת אמרתי, אני לא אלך דרכו, אני כבר אעבור את הכביש. הלכתי מהצד השני של הכביש, פתאום אני רואה אותו מוציא רמקול, אומר, כן בבקשה, כן בבקשה! אני צועק לו, תשמע, אדוני, אני לא רוצה פלאפל, תודה! למה? בוא תתעם קציצה! למחרת אמרתי, לא, לא, אני בכלל לא אעבור דרכו, אני כבר אעשה דרך קיצור. הלכתי דרך איזה שביל, פתאום מוצא אותי איזה איש, אומר לי, סלח לי! מה השעה? אני אומר לו, מה השעה? אין בעיה, 3:30, אומר לי, תודה רבה. בדרך אגב, זה מה פלאפל אמר לי למסור לך, כן בבקשה, כן בבקשה, בוא תתעב קציצה, בבקשה. אמרתי, זהו, אני לוקח מונית, לקחתי מונית, הנהג אומר לי, כן בבקשה, לאן אתה צריך, כן בבקשה. אמרתי, זהו, זה מספיק, אני חייב להסתגר בבית לכמה ימים. אחרי יומיים יצאתי, בדקתי דואר, אני רואה במכתב כתוב, כן בבקשה, כן בבקשה, כן בבקשה. אמרתי, זהו, אני מתקשר למשטרה, זאת כבר הטרדה. עליתי למעלה מהר, פתחתי את השפופרת, הרמתי את השפופרת, מהצד השני אני שומע, כן בבקשה, כן בבקשה, בוא תתעם קציצה. סגרתי, ומרחוק אני רואה את החלון הפתוח. זאת האופציה היחידה שנשארה לי. לקחתי תנופה וקפצתי, ואני גר בקומה גבוהה מאוד. תוך כדי שאני באוויר, אני רואה את זה מהפלאפל, מחכה לי למטה ככה. תופס אותי. אני אומר לו, די, תעזוב אותי, אני לא אוהב פלאפל, תעזוב אותי. הוא אומר, למה? בוא תטעם. תטעם, אחלה דבר שבעולם, תטעם. אמרתי, אין לי ברירה, לקחתי ביס קטן מהקציצה, וזה היה דווקא די טעים. לקחתי עוד ביס, זה היה לא רע בכלל. עד שסיימתי את כל הקציצה ככה וליקקתי את האצבעות. אמרתי לו, תשמע, אני חייב להגיד לך את האמת, זה פלאפל טעים מאוד. אז הוא אומר לי, אם לא היה טעים, הייתי מתעקש.